שלום, אני מיכל מאמנות הסבון הטבעי. היום אני אדבר איתכן על סבון מתובל. איזה כיף שיש סבונים טבעיים באמבטיה מצבעים טבעיים. חומרי הצביעה הטבעיים שלכן הן חמר לבן לצבע אפור, בוץ ים המלח לצבע אפור כהה, סומק לצבע אדום נקודות שחורות, סבון אבליפיחה לסבון כתום צהוב, זירי אנטו בשמן זית לחודש בצבע אדום, חמר אדום לסבון אדום, סילן אורגני ללא סוכר, מאוד חשוב, אם לא זה יעשה לכם בעיות עם הסבון, לצבע חום, צבע טבעי אינדיגו לצבע סגול, כחול כהה או כחול בהיר, שמן המפ לסבון ירוק, פחם פעיל לסבון שחור, חמר ירוק לסבון ירוק, קורקום, וזה הכי הפתיע אותי, פעם ראשונה שהשתמשתי בקורקום. הוא עושה צבע ממש עדין כזה של ורוד. קינמון לצבע חום בהיר. ויש עוד מלא צבעים טבעיים שאני לא יכולה להגיד אותם בסרטון, ובטח אני לא מכירה את כולם, אז אני אשמח אם אתם מכירות, ספרו לי בתגובות כאן. ותהנו בסבונים מתובלים שלכם. אם אתם צריכות עזרה במשהו, שאלות, לא יודעות מה זה ענת, או לא יודעות מה זה חמר ירוק, איפה משיגים, תכתבו לי כאן בתגובות, אני אשמח לענות לשאלות שלכם, ונתראה בסרטון הבא. תודה שצפיתם, ביי.